רע ממה שיש לי, כי בכל מקרה הכל רע באותו מידה. ועוד פעם, אם בן אדם חושב שיש רע ושיש פחות רע, זה אומר שהוא חושב שיש טוב. כמו שבן אדם שחושב שיש יותר טוב, זה אומר שהוא חושב שיש רע, גם בן אדם שחושב שיש פחות רע, זה אומר שהוא חושב שיש טוב. כי אם יש פחות רע, זה אומר שיש משהו טוב. בכל מקרה, אם בן אדם היה חושב שיש רק טוב או רק רע, אז הוא אף פעם לא מרגיש רע, הוא אף פעם לא מפחד לאבד את מה שיש לו. אבל כל בני האדם בעולם חושבים שיש טוב ורע. והחשיבה של הטוב והרע היא עצמה 100% סבל, כי החשיבה של הטוב והרע היא אחראית לכך שלעולם האדם לא מרוצה ממה שיש לו, ולא משנה מה האדם יעשה ולא משנה מה ייתנו לאדם, האדם לעולם לא יהיה מרוצה ממה שיש לו. ולמה? כי הוא חושב שיש טוב ורע. ואם יש טוב ורע, אז תמיד בן אדם רוצה יותר טוב, ותמיד הוא לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. האדם תמיד רוצה שיהיה לו יותר טוב, והאדם תמיד לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. בגלל הטוב והרע, האדם נמצא פה, תמיד הוא רוצה יותר טוב, תמיד הוא לא רוצה פחות טוב. אבל אם בן אדם היה חושב שהכל טוב או הכל רע, אז במילה אין פה אפשרות לרצות יותר טוב, אין פה אפשרות לפחד שיהיה יותר רע. וזה בעצם אומר שהעולם שלנו הוא הגיהנום. למה הוא הגיהנום? כי הוא סוג של בית כלא. לא משנה מה האדם יעשה, תמיד האדם מרגיש רע, אף פעם האדם לא מרגיש שביעות רצון. המילה שלמות, אין דבר כזה בעולם. בן אדם שהוא חי בחשיבה של הטוב והרע, לעולם הוא לא יגיע לשלמות, כי תמיד הוא ירצה או יותר טוב, או שירצה או שלא ירצה שיהיה לו, או שלא ירצה שיהיה לו רע. ומצד האמת שבן אדם מסתכל על זה, אז השאלה אם באמת יש בעולם שלנו יש לא רק 90% סבל, יש 100% סבל. השאלה זה במינונים. אבל העולם שלנו זה תמיד סבל. אין אף אחד שלא סובל. כי כל אחד יש לו לפחות איזה משהו אחד קטן שהוא רוצה שיהיה יותר טוב. כל אחד, אפילו הבודה שהגיע להערה, גם הוא רוצה שהעולם יהיה יותר טוב. כל אחד רוצה איזה רצון כלשהו, הוא חושב שאם יהיה זה וזה יהיה יותר טוב. והמחשבה שיהיה יותר טוב היא עצמה יוצרת אצל האדם סבל, כי הרצון להרגיש טוב הוא זה שגורם לאדם להרגיש רע. ואם בן אדם חושב, אם אני אעשה משהו מסוים או אם יהיה משהו מסוים יהיה יותר טוב, בזה בעצמו הוא מרגיש רע. ולכן כולם מרגישים רע. ויש פה באמת בעיה רצינית. ועכשיו לכאורה מה הפתרון? הפתרון מאוד פשוט, בן אדם יכול להגיד לעצמו, טוב, מעכשיו אני אפסיק לרצות. אם אני אפסיק לרצות או אני אפסיק להגיד שזה טוב וזה רע, אז פתרנו את הבעיה. כי אם בן אדם לא יחשוב שזה טוב וזה רע, אלא יגיד הכל טוב והכל רע, אז ממילא לא יהיה לו יותר רצון לשנות את המציאות. כי אם הכל טוב והכל רע, או הכל רע באותו מידה, אז למה לרצות לשנות? מה זה נותן? אבל מי שיסתכל לתוכו יראה שהוא לא באמת שולט ברצון שלו, כי אף אחד לא באמת שולט ברצון שלו. שום בן אדם לא מחליט מה לרצות. בן אדם יכול להחליט הרבה דברים. בן אדם רוצה משהו ומחליט מה לעשות. לפי מה בן אדם עושה את מה שהוא עושה? לפי מה שהוא רוצה. בן אדם רוצה להרים את היד, מרים את היד. רוצה לזה, עושה את הפעולה השנייה. אבל הכל תלוי במה שבן אדם רוצה. ונכון שבן אדם יכול גם לשנות את הרצון שלו, אבל כל פעולה, כל רצון ורצון תמיד נובע מאיזה רצון אחר פנימי יותר שבא מעצמו לצורך העניין. זאת אומרת, לא האדם יוצר את הרצון של עצמו. זאת אומרת, או בוא נחדד יותר, לא מה שהאדם חושב שזה הוא. כשאדם אומר אני, הוא חושב על משהו מסוים, אז האני הזה לא הוא זה שיוצר את הרצון העצמי של האדם, כי הרצון העצמי של האדם בא מאיזה אני אחר או מאיזה משהו אחר. שזה כבר הסברנו במקום אחר, כמו עניין של חלום, שכל מה שאלה שבתוך החלום רוצים, זה בכלל מה שהאני שמחוץ לחלום רוצה שהתודעה שבתוך החלום תחווה. אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, כשמנה אומר אני, והוא מתכוון אני, והוא לא מבין שאני זה הכל, באותו רגע בעצם הוא לא יכול בעצם לשלוט ברצון שלו, והרצון שלו נפרד מהמציאות, והאדם תמיד ירגיש רע, ולא משנה מה בן אדם יעשה, תמיד יהיה איזה משהו קטן שהוא ירגיש רע. והבשורה המשמחת היא שכמו שבעולם שלנו תמיד רע ברמה מסוימת, זה כמו כולם נמצאים בגיהנום, השאלה באיזה מדור, השאלה מה עוצמת האש. אבל וצריך להסביר, גם אם גיהנום היה פיזי ששורפים אנשים באש, הסבל בגיהנום לא נובע מהאש, הוא נובע מכך שהאדם לא רוצה שישרפו אותו באש. הסבל לא נובע ממה שקורה פיזי בגיהנום, הסבל נובע מכך שהאדם לא רוצה את מה שקורה בגיהנום. זאת אומרת, ניקח כל תיאור כלשהו של גיהנום, הסבל אף פעם הוא לא ממה שקרה, הסבל הוא מהצורה הסובייקטיבית שבה האדם חווה את מה שקרה, זה תמיד הסבל. ולכן זה לא באמת משנה מה קורה בגיהנום, זה משנה האם אתה רוצה או לא רוצה את מה שיש לך. ולכן פה זה גיהנום, ולכן תמיד כולם בגיהנום, כי תמיד כולם אף פעם לא רוצים בשלמות את מה שיש להם, כי לא משנה מה יהיה לבן אדם, תמיד הוא ירצה משהו אחר, משהו יותר טוב, או שהוא תמיד ירצה לא לאבד את מה שיש לו ולא להרגיש פחות טוב.
ככה שבעצם פה זה הגיהנום. ועכשיו השאלה נשאלת, טוב, אז איך יוצאים מגיהנום? מה בן אדם צריך לעשות כדי לצאת מהגיהנום? איך משתחררים? מה הפתרון? אז בעצם כשמבינים את שורש הבעיה, במילה מבינים גם את הפתרון. כי אמרנו ששורש הבעיה היא בתפיסת הטוב והרע. ויש גם פתרון, לכל דבר בעולם יש פתרון. והפתרון הוא גן עדן. מה זאת אומרת גן עדן? גן עדן זה עולם שכולו טוב. מה זה נקרא עולם שכולו טוב? מה יש בעולם שכולו טוב? התשובה היא שזה לא משנה מה שיש בעולם שכולו טוב, משנה איך האדם חווה את מה שיש באותו עולם שכולו טוב. בן אדם יכול להיות לדוגמה בגיהנום, אם הוא לא יחשוב שיש דבר, אם הוא לא יעשה את ההפרדה בין הטוב לרע, באותו רגע הוא עבר לגן עדן, באותו רגע בדיוק הוא עבר לגן עדן. כמו בסיפור, אדם הראשון היה בגן עדן, ברגע שהוא התחיל להגיד טוב ורע, זרקו אותו מגן עדן. באותו רגע, זה היה תלוי דבר בדבר. אמרת, לקחת מעץ הדעת טוב ורע, התחלת להגיד זה טוב וזה רע, היה לצא מגן עדן. באותו רגע, יצא מגן עדן, עבר לגיהנום. והרעיון הוא שגם, שבן אדם שנמצא בגן עדן והגיהנום, בעצם תפיסה של האדם את המציאות. אם בן אדם תופס שהכל אחד, ולא משנה עכשיו אם הכל אחד הזה זה טוב, או אם הכל אחד הזה זה רע, או אם הכל אחד הזה הוא אקראי, או אם הכל אחד זה עם סיבה או בלי סיבה, או מי עושה אותו, זה לא משנה. מה שמשנה זה האם האדם רואה את הדברים בעולם בצורה נפרדת, או שהוא רואה אותם בצורה אחת. אם הבן אדם היה מצליח לחוות את הדברים באותו צורה, היה לו טוב. והיה לו טוב. מה זאת אומרת היה לו טוב? כי ממילא לא היה לאדם רצון עצמי. עכשיו, מה הכוונה לא היה לאדם רצון עצמי? כשאני אומר לא היה לאדם רצון עצמי, לא הכוונה שבן אדם יושב כמו אבן ואין לו רצון עצמי. כי אפשר להגיד, אוקיי, אז אם אדם אין לו רצון עצמי, אז הוא לא יוכל, לא ישתה, לא ידבר. הנה, אני נגיד מדבר. יש לי רצון עצמי. אבל עכשיו, יותר מזה, אפילו אם נסתכל לפרספקטיבה הגדולה יותר, של הכוח שמניע את העולם, או העולם עצמו, או המציאות כולה, שהיא אמורה לייצג את השלמות, הרי גם היא כל הזמן משנה את המציאות. והרי אם נסתכל עכשיו על המציאות בפרספקטיבה של מחוץ למציאות, ונסתכל על סך כל המצבים בעולם, על כל המצבים שנקראים טוב, על כל המצבים שנקראים רע, ועכשיו ניקח, נסתכל עליהם מבחוץ, ונשאל את עצמנו, האם הפרספקטיבה שמבחוץ, האם יש באמת הבדל בין הטוב לרע הזה, או שזה בסך הכל שתי תמונות? נגיד שעכשיו נגיד ניקח אירוע של כמו שואה, וניקח אירוע אחר של האירוע הכי שמח בעולם, הקמת המדינה נניח. האם מצד ההסתכלות שבחוץ, האם יש הבדל, הסתכלות חיצונית למציאות, האם יש הבדל בין האירועים האלה, שזה נקרא רע וזה נקרא טוב? אין הבדל. זה ציור אחד וזה ציור אחר, זה פריים אחד בסרט וזה פריים אחר בסרט, זה לא, אין בזה טוב ורע. כשיש ניתוק רגשי מוחלט, כשיש ניתוק שבן אדם מסתכל על הכל מבחוץ, שאין את האני שלו בתוך הסרט, אם לא היה לאדם שום הזדהות רגשית עם שום דבר בעולם, אז לא היה טוב ורע. אפילו נגיד כאב, שבן אדם כואב לו משהו, זה כי הוא מזדהה רגשית עם הדבר שכואב לו. נגיד עכשיו ייתנו לבן אדם מכה באצבע, האדם מרגיש כאב. למה האדם מרגיש כאב? כי האדם חווה שהאני שלו סובל. האדם מרגיש את האצבע, האדם מרגיש אני כלפי האצבע, כי יש תחושה של שייכות בין אדם לבין האצבע, ולכן כשהאצבע כואבת אז האדם מרגיש את הכאב. אבל אם לא היה לאדם שום תחושת שייכות לשום דבר, הוא לא היה אצלו טוב ורע בכלל, אין שום טוב ורע. וזה בעצם אומר שמפרספקטיבה חיצונית למציאות אין טוב ורע. ועכשיו אלא הכל אחד, אם זה טוב ורע זה שאלה אחרת, אבל הכל אחד. והשאלה נשאלת, אם באמת הכל אחד, אז למה המציאות משתנה כל הזמן? עכשיו, בין אם המציאות משתנה באופן אקראי, בין אם המציאות משתנה על ידי מתכנן, בין אם המציאות משתנה מסיבה כלשהי, זה לא משנה. השאלה העקרונית היא, למה העולם משתנה כל הזמן? מאחר שזה לא משנה בכלל השינויים, אז ממילא, למה זה משתנה? ומה שאני בעצם בא לומר, שגם כשהכל אחד, מה שאני בעצם בא לטעון בזה, שגם כשהכל אחד, גם אז יש שינויים. אלא, שזה בעצם אומר שגם כשבן אדם ירגיש שהכל טוב או הכל רע באותו מידה, והדגש הוא לא על הכל טוב או הכל רע, אלא על הכל אחד באותו מידה, גם אז האדם ימשיך לעשות פעולות, בדיוק כמו שהמציאות שאצלה הכל אחד, ואף על פי כן היא משתנה כל הזמן. למה שהוא יעשה שינויים, זה כבר שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא, יש פה איזה רעיון עמוק. הרעיון הוא שיש כאלה שחושבים שהכל אחד, פירושו להגיד שאין הבדל בין טוב לרע, או שאין הבדל בין לפני לאחרי, או שאין הבדל בין דבר לדבר. חושבים, אם יש לנו נפרדות, אז להגיד שהכל אחד, פירושו להגיד שאין שניים. וזה נקרא הכל אחד. אבל ההסבר האמיתי של הכל אחד זה עניין אחר. ההסבר האמיתי של הכל אחד זה להגיד שאין הבדל בין נפרדות